יושב ראש המחנה הממלכתי, בני גנץ, ערב טוב. שלום, ערב טוב, מגי. איפה עומדות בשלב הזה השיחות בבית הנשיא? השיחות בבית הנשיא הן בתחילת הדרך. זה מופע בעיניי מאוד מאוד חשוב, שנועד בסוף להגיע להסכמות. אז דנו על פרוצדורות ודנים עכשיו על סעיפים והתחילו להתכנס. הדיווח שאני קיבלתי, שבסך כל האווירה בתוך החדר הייתה אווירה טובה, שמחתי לשמוע את הדיווח הזה. אני לא משלה את עצמי שיהיו קשיים במעלה הדרך מבחינת עולמות התוכן, אבל אם בסופו של דבר מדינת ישראל תצא משם כשיש לה הסכמות חוקתיות משפטיות נכונות, אנחנו יכולים להפוך את המשבר הזה להזדמנות מאוד גדולה ומאוד חשובה. הבנתי שאתם מתואמים בקו אחד עם יאיר לפיד. איך אפשר להיות מתואם עם מישהו שניסה לא פעם ולא פעמיים להפיל את הסיכויים להידברות? את יודעת, אני מייצג את עצמי, את המפלגה שלי, את הסיעה שלי, ואני חושב לא מעט מהציבור, ואני גם מתואם עם יאיר ככל שרק ניתן. אני קראתי להידברות מהרגע הראשון, ומגי את והצופים בבית בוודאי יודעים שהקו של המחנה הממלכתי בשלושה חודשים האחרונים לא השתנה כהוא זה. מהשנייה הראשונה קראנו להידברות, אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת בנפש חפצה, ומקווים שיצא מזה דבר טוב. אז באמת אמרת שהושטתם לא פעם ולא פעמיים יד להידברות, ואני חושבת שהשאלה היא אם תהיה באמת מספיק אמיץ כדי לפעול בלי לפיד, כשאנחנו רואים לפי הסקר האחרון שלנו שהוצג כאן בוועידה, שיש מעבר של יותר מחמישה מנדטים מהבייס של לפיד לבייס שלך, כנראה שמשהו עובד אצלך. שוב, אני באותו מקום, אותו אדם, אותה עשייה, אותו הכוונה. אבל השאלה אם תהיה מוכן לחתור קדימה גם בלי לפיד, כדי להביא לאותם הסכמות, לאותה הידברות אמיתית. אני חושב שצריך להגיע להסכמות בחדר. גם בלעדיו? אני רוצה איתו, כמו שאני רוצה עם החברים האחרים, עם הליכוד ועם מי שיושב שם במפלגות האחרות. אני לא רוצה לנצח אף אחד. אף אחד מאלה שיושבים שם בתוך החדר הוא לא אויב שלי. אני לא רוצה לנצח אף אחד, ואם זה יעלה לי במנדט או שתיים בסקר, זה לא כזה נורא מבחינתי. אבל השותפים שלך כמו מרב מיכאלי ואביגדור ליברמן לא כל כך מאמינים בניסיון לשבת ולדבר. הייתה לי שיחה עם הילדים שלי, אמרו, תשמע, קשה מאוד לדעת מה יקרה מסביב. אמרתי, כשאתה לא יודע מה קורה מסביב, כדאי שאתה יודע מה קורה עם עצמך. וזה מבחינתי הכיוון. אני, האינטרסים שלי עם מדינת ישראל, אני חושב שרפורמה נדרשת, רפורמה נכונה נדרשת. יש לי חמישה עקרונות שאיתם אני נכנס לחדר, את הפרטים אני אבדוק ביחס לעקרונות האלו, ואני מקווה שמדינת ישראל תצא עם הסכמה רחבה באופן שישרת את השמאל ואת הימין ואת הדתיים ואת החילונים ואת היהודים והערבים. זה מה שאנחנו צריכים בו, ולשם אני אחתור. ומי שיצטרף אליי, אני אשמח מאוד. תהיה פשרה לוועדה למינוי שופטים? מהצד שלכם? לא, אנחנו לנו שוב, בנושא הזה לנו יש עיקרון מוביל. אנחנו לא רוצים לראות פוליטיזציה של מערכת המשפט. אפשר לפתור את זה בצורה א', אפשר לפתור את זה בצורה ב', איך אמרתי בהזדמנויות אחרות, 2 ועוד 8 זה 10, גם 6 ועוד 4 זה 10. אז אפשר ביותר מאשר שיטה אחת. העיקרון צריך להיות שלא תהיה פוליטיזציה של מערכת המשפט. אנחנו לא רוצים שופטים מטעם, לא מטעם הימין, לא מטעם השמאל, אנחנו רוצים שופטים בישראל ישרים, ראויים, וזה הכל. אם היית בקואליציה, היית מחזיק באותה עמדה שאסור לפוליטיקאים למנות שופטים? לא, אני לא אומר שהפוליטיקאים לא מעורבים בתהליך בחירת השופטים. אני אומר שאסור שתהיה פוליטיזציה, ולכן מערכת שהיא מערכת מוזנת בין הדופן הפוליטית לבין הדופן המשפטית לבין דופן מקצועית אחרת, היא דבר שראוי לשים עליו לב ולהבטיח שהשופטים שלנו הם לא מזוהים פוליטית, אלא הם שופטים בזכות עצמם, וזה מה ש... אז רוב הקואליציה בוועדה למינוי שופטים, נכון לעכשיו מבחינתך, זה קו אדום? לא, עוד פעם, מגיע, אני לא נכנס לפרטים. השאלה אם זה קו אדום מבחינתך, כן או לא. איפה זה יפגוש קו אדום? במקום שבו תהיה פוליטיזציה של המערכת. מה זה פוליטיזציה מבחינתך? שגורמים פוליטיים שולטים בתוך התהליך הזה. אי אפשר להסכים לזה. לא מהקואליציה, לא מהאופוזיציה, הם צריכים להיות מעורבים, הם צריכים להשפיע, הם נבחרו על ידי העם, אבל יש שחקנים נוספים שצריכים להתחשב. ואני חושב שצריך לשמור על בית משפט מאוזן, ואת יודעת, אפשר להסתכל שיהיו נשים וגברים ושמרנים וליברלים ודתיים וחילוניים ונציגים ערבים, כל זה צריך לשקף את החברה בישראל, על זה אין שום בעיה.
אבל שלא יהיה מינויים פוליטיים בבית משפט. אז אתה מדבר על שלא יהיו מינויים פוליטיים בבית משפט, כנראה שגם הקואליציה לא תוותר על הוועדה למינוי שופטים, זה הקו שגם היא הלכה איתו לאורך כל הדרך. מה קורה אז? יוצאים מהחדר? לא, אני מקווה שנוכל לשבת ולמצוא לזה פתרון. ואם לא? אני אומר עוד פעם, אני לא בא לחדר בשביל לצאת מהחדר. אני בא לחדר בשביל לפתור את העניין. בשביל לצאת מהחדר אפשר לא להיכנס אליו. כן, אבל אם בסופו של דבר הקו האדום שלכם זה הוועדה למינוי שופטים, והקואליציה לא תלך איתכם באותו קו, מה קורה אז? אבל אין, מגי, זה לא כותרת, הוועדה למינוי שופטים. אבל זה כן סלע המחלוקת ביניכם, סלע המחלוקת המרכזי ביניכם לבין הקואליציה. ולכן אני מציע את הניסוח שיבטיח שלא תהיה פוליטיזציה של המערכת. בואי תביני משהו. אם מישהו פה ינצח עכשיו, זה אומר שמתי שהוא יפסיד. זה רעיון לא טוב. אם אנחנו מוצאים מנגנון מאוזן שאין בו פוליטיזציה של המערכת, אני חושב שכל הצדדים יכולים ליהנות מהסיפור הזה. עכשיו, זה לא משנה אם שופט אחד, שלושה או ארבעה. אני בכלל לא נכנס לעניין הזה. הנה, אני אומר לך יותר מזה. מעבר לאופק והרבה מעבר לאופק, אין לי שם אחד שהוא מועמד מבחינתי לקידום להיות שופט עליון. אני לא מייצג פה שום שם, אני לא מייצג פה שום דבר. אני רוצה מינויים מאוזנים, נקיים, משותפים בין כל המערכות, ולשם אני אחתור. אתה יודע, בסופו של דבר אפשר להגיד שכל הסיפור הזה של הרפורמה די החזיר אותך קצת מן המתים. אנחנו ראינו גם בסקר האחרון שהוצג כאן, סקר של 14, של עכשיו 14, מידת ההתאמה לרשות הממשלה, פער מאוד קטן בינך לבין ראש הממשלה הנוכחי בנימין נתניהו. שוב, אני שמח על הסקרים כמו כל פוליטיקאי, את יודעת, אני לא סומך עליהם וצריך להמשיך עבודה קשה. אני נכנסתי לפוליטיקה כי ראיתי את הצרכים של מדינת ישראל. ראיתי את הצורך בחוסן הפנימי ובאחדות בחברה הישראלית. אני רוצה לשרת את החברה הישראלית. יש לנו אתגרים ביטחוניים, יש לנו אתגרים כלכליים, יש לנו אתגרים חברתיים. אז איך אתה מסביר את אני ממשיך לעבוד, ואני חושב שמה שקורה שהציבור לאט לאט מבין שזו באמת האג'נדה שלי, שאני מביא לא מעט ניסיון לתוך הסיפור הזה, שיש לי נבחרת טובה, ואני מקווה שהם יבואו איתנו. אז איך אתה מסביר את העלייה שלך מעל לפיד בסקרים, הגישה היותר ממלכתית שאתה נוקט בה? שוב, אני חושב שיותר ויותר מהציבור לא רוצה לריב אחד עם השני. ובעיניי זה נושא מאוד מאוד משמעותי. אני מכבד את כל יושבי הבית מימין ומשמאל על דעותיהם הפוליטיות והאמוניות, וזה נראה לי בסדר גמור. אני לא שונא אף אחד, ואני רוצה לשרת את כל חלקי החברה במדינת ישראל. ואם אנשים מכירים לי תודה בסקרים, ואחר כך יכירו לי תודה בקלפי, אני אכיר להם תודה בעבודה שאני אעשה לעבורם. הבנתי שחבר הכנסת גפני מעוניין בהצטרפות שלך לממשלה. זו אופציה מבחינתך? לא, זאת איננה אופציה כרגע, ובכלל אני אומר עוד פעם, אני אמרתי כמה פעמים, בכל מה שקשור להגנה על הדמוקרטיה הישראלית והגנה על ביטחון מדינת ישראל, אני אהיה שם גם כשאני מחוץ לממשלה, ולכן זו סוגיה לא רלוונטית, יש ממשלה, היא נבחרה, אני מקבל את התוצאות של הבחירות, נתניהו הוא ראש הממשלה, אנחנו נאבק בו כמו שנכון להיאבק בו מבחינה פוליטית, אבל נכבד את כולם. כן, אבל כשאתה רואה את תקופת הרמדאן, שר ביטחון שנמצא על תנאי, צבר האירועים בגבול הצפוני, כל ההתרחשויות, איראן רגע מגרעין, רגע ממשי מגרעין, במערכה כוללת לא נראה אותך נכנס לממשלה? את יודעת, כשר ביטחון לשעבר? ראשית, אני מקווה שלא תהיה מערכה כוללת. ואם תהיה? ושנית, אני חושב שנתניהו צריך להשאיר את גלנט בתור שר ביטחון. אני אמרתי לו את זה בצורה בלתי אמצעית. אני לא חושב שצריך לשחק עם הביטחון של מדינת ישראל. זו המערכת הכי גדולה והכי חשובה במובנים רבים לביטחונה של מדינת ישראל, ולכן צריך להבטיח את הסיפור הזה. אני תמיד אעשה מה שהמדינה צריכה. זה לא מחייב אותי להיכנס לתוך הממשלה. זאת אומרת שאתה לא פוסל כניסה במצב של מערכה כוללת הממשלה. יש בסופו של דבר, תסתכלי. מגי, את יודעת, הציבור יודע כמה לפעמים ירדו עליי, במקרה הזה אנשי הליכוד ואחרים, על כן הגיב, לא הגיב, כן עשה, לא עשה. כשהייתי שר ביטחון במשך למעלה משנתיים וחצי בשתי מערכות והרבה מאוד מבצעים, אני לא מתכוון להשתמש בנושא הביטחוני בשביל לעקוץ את הממשלה הזאת. זאת איננה דרכי, זה לא טוב למדינת ישראל, אני לא יש שם, אני אתמוך. איפה היית לשמה כזה נחרץ בכל מה שקשור לסרבנות? אמרתי בכל הזדמנות, עד היום, בכל הזדמנות ציבורית שהייתה לי, וגם פה, גם אצלכם, גם אתה יסים סרבני מבחינתך? אני, לא, אני אומר עוד פעם, עוד לא היה מקרה של סרבנות, אבל אני לא מקבל את התופעה הזאת
מלכתחילה. אתה מגנה אותה? אני אומר עוד פעם, אני נגד סרבנות במדינת ישראל. אני חושב שהפעולה הזאת היא פעולה לא נכונה במדינת ישראל. אני מבין את האנשים, את הכאב לב שלהם, הרי מה שהם מציגים, אבל אתה יודע, מישהו משנה להם את החוזה החברתי שלהם, ולא מקבל את המסקנה שלהם. אנחנו מגנים, אבל מבינים. כשאתה מבין משהו, למעשה במילים אחרות, במילים קצת יותר מכובסות, אתה מכשיר את זה. לא, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה, ואני חושב שפעם סיפרתי לך את העניין הזה. בלי קשר לדעותיי הפוליטיות, אני הייתי בממשלה ששלחה אותי לפנות אנשים מימית, ואחר כך היא שלחה אותי מצפון לביירות בלבנון. ויש, צריכה להיות הפרדה גדולה בין התפיסות הפוליטיות של בן אדם לבין ההחלטות האופרטיביות שלו לשירות. במדינת ישראל משרתים בצהל, בצבא, מי שמשרת, לצערי מספרים הולכים בקטנים. חלק גדול מתנות של הציבור זה שהם משרתים ואחרים לא משרתים, אבל זה שיחה אחרת. מי שמשרת במערכות הביטחון של מדינת ישראל צריך לנהוג בממלכתיות ולא לפעול בצורה של סרבנות. בלי שום קשר למידת הערכה שיש לי לכל אחד מהאנשים האלה. התייחסו קצרה שלך ממש למשמר הלאומי של בן גביר? המשמר הלאומי הוא דבר חשוב. הוא יצא לדרך עוד בתקופת פוסט שומר החומות. רעיון של בן בממשלה הקודמת. הקמנו כבר פלוגות מגע והקמנו יחידות של פיקוד העורף שיוקצו לעניין הזה. אז מה הבעיה בכל זאת? התהליך הזה הוא תהליך ארוך טווח של בניין כוח, של אימונים, של תפיסות, של השמת כוח אדם, של מערכות שליטה ופיקוד, של תפיסת פיקוד, של שיבוץ אנשים נכונים. זה צריך, זה תהליך ארוך, הוא לא, זה לא משהו שמסדרים אותו לקראת הבחירות. ושתיים, זה צריך להיות כפוף למפכ"ל בצורה שבה גורם היית מקצועי. היית אומר את אותם דברים אם לא השר בן גביר היה עומד בראש, בראש הארגון, אלא השר עומר בר-לב? חד משמעית, אמרתי את זה, גם בתקופה של עומר בר-לב, אמרתי שזה צריך להיות בתוך המשטרה, חלק ממג"ב, משמר לאומי שמשלים אותו, הרי התחלנו את התהליכים שלקחו לשם. אז אמרתי את זה בעבר, אני אומר את זה עכשיו, אני אגיד את זה גם בעתיד. זה לא שאלה של איש, זה שאלה של אישיו. והפעלת כוח, בטח בתוך שטחי מדינת ישראל, שיש לו השלכות פליליות אזרחיות כן. וכו', בשום פנים ואופן לא על ידי אנשים פוליטיים. יושב ראש המחנה הממלכתי ושר הביטחון לשעבר בני גנץ, תודה רבה לך. תודה רבה, ואני אומר לך ואני אומר לצופים בבית, אסור לנו לריב אחד עם השני. הגורמים הפוליטיים, הם ימשיכו להתווכח, זה טבעה של דמוקרטיה. זה ממש אמירה ברוח החג. כן, אני אומר עוד פעם, זה מאוד חשוב בעיניי. הגורמים הפוליטיים כן. ימשיכו להתווכח אחד עם השני, אני לא רואה את זה משתנה. העם לא יכול לריב בתוכו. לא הסתה, לא אלימות, לכבד אחד את השני, שכל אחד יתעקש על שלו. חבר הכנסת בני גנץ, תודה רבה לך. תודה רבה.